מה המצב? אמרתי לנגן איזה משהו, החלפתי מיתרים עכשיו. גם מזמן לא עשיתי איזשהו שיעור כזה. לה מינור, סול, פא ומי. מהלך מוכר של הקורדים, במיוחד בגיטרה. Thank you.
מנגינה שנקראת Black Orpheus. למדתי איזה מנגינה חדשה, נקראת Ideal Moments, של Grand Green. בואו נראה אם אני זוכר אותה. Thank you.
יש עוד קטע אחד שנקרא Beautiful Love. לא יודע מי, לא זוכר מי כתב את זה. משהו, זה מנגינה שלמדתי מזמן, לפני 4 שנים. A long time ago. Thank you.
Oh yeah. אני אסיים בקטע שנקרא Fly Me to the Moon. יצאו לנו כמה שירים. הראשון היה Black Orpheus, אחר כך היה לנו Ideal Moments של Grant Green, אחרי זה היה לנו את Beautiful Love, טיוון קוראים לו, משהו כזה. הוא כתב גם את עוד פעם ברך לי השם של זה. כתב עוד יצירה. עוד איזה טיון שלו. כל פעם אני ברך לי השם שלו. והוא כתב את... השיר האחרון, סליחה, היה Fly Me to the Moon. זהו. שיהיה חודש טוב, מתחילים עוד מעט עכשיו לעבוד, מה שנקרא... איך אומרים? From dusk to dawn, משחר לשקיעה. Oh yeah. בא בינתיים.